ערב זה כבר היי מנחם אב, ההילול הרבה של הארי הקדוש, שקוראים לו הארי החי. כל הצדיקים חיים תמיד, במיוחד הארי, שלכן יש לו את הכינוי הזה, הארי החי. באמת המילה החי זה רומז לתאריך בעצמו, שהיום זה היי מנחם אב, היי אב, היי. בתוך הימים שבין המוצרים, שלושת השבועות, והיום זה יום החי. זה גם ה' וזה גם חי. ידעו שבסדר א' ב', מ-א' ת', האות החי היא צדיק. צדיק חי על מין, ככה כתוב בזוהר. שהצדיק הוא החי. ויש כף בית ימים, מישיבה עשה ותמוז עד תשעה באב. הימים האלה זה כנגד האותיות של א' ב', הקף ב' עד ון דאורייתא שפגמנו בהם. לכן צריך לתקן אותם בימים האלה. הפגם של האותיות זה קשור, זו הסיבה של הקורבן. לכן אנחנו גם שמתוועדים, מתוועדים לפי סדר א' ב', אשמנו, נגדנו וכולו, כדי לתקן את האותיות. וגם התקופה הזאת בשנה זה לתקן את האותיות שבאים לתשעה באב, אז קוראים מגילת איכה, את הקינות. ושם ארבעת הפרקים הראשונים של הקינות זה לפי סדר א' ב'. גם הפרק האחרון יש לו כ' ב' פסוקים, רק שהוא לא לפי א' ב' ג' ד', אבל כל המגילה הזאת, כל מגילת איכה, זה הכל מיוסד על ידי ירמיהו הנביא, לפי האלף בית, הקף בית אותיות. ושוב, האות החי בין האותיות הוא הצדיק. והיום הזה, האב הוא החי, הוא הצדיק חי על מין, הוא גם ה' בתוך חודש אב, יום החמישי. לכן הארי הוא הארי החי, ה' חי, הצדיק חי על מין. עכשיו יש עוד רמז מאוד מאוד חשוב לגבי התאריך ה-אב, שזה בעצם הפתיחה למה שבעזרת השם נאמר הערב, שמכניסים את האות ה' בתוך המילה אב, בתוך השם של החודש האב, ה-אב, אז נעשה שורש חשוב מאוד בלשון הקודש, אהב. גם כששמים את ההיא בסוף, זה גם שורש. עדף בית אהבה זה רצון בעברית, זה אחד מהשמות הנרדפים של רצון חזק. מהפסוקים, לפי הארי הקדוש של הערב, שהוא כותב שזה רומז לחודש, זה צריך להתבונן בחודש, זה הפרק הראשון של ישעיהו הנביא, שקוראים את זה בשבת חזון. בשבת אנחנו נקבע בהפטרה, חזון ישעיהו בן עמוץ, ושם בהמשך יש פסוק, אם טובו ושמעתם, טוב הארץ תוכלו. אם טובו, טובו זה אהבה, משורש אהבה א' ב'. שזה ה' זה אב בכלל וה' אב בפרט. וכתוב בקבלה שכל חודש יש חוש. החוש של חודש אב הוא חוש השמיעה. לכן גם כן השבט, לפי הקבלה של חודש אב, הוא שבט שמעון, מלשון שמיעה. ועל זה נאמר, אם טובו, בחודש הזה אם טובו ושמעתם, לתקן את השמיעה, הרי מה היה החטא הראשון של תשעה באב, ש...
שבגלל זה היום הזה נקבע בחייה לדורות. זה בגלל ששמעו את הדיבה רעה שהמרגלים הוציאו על ארץ חמדה טובה, על ארצנו הקדושה. ולכן התיקון זה לתקן את השמיעה, לא לקבל לשון הרע, במיוחד לא לשון הרע נגד הכלל, נגד כלל ישראל, חסר שלום, יש כמה סיפורים מאריזה מעצמו, שהדבר הכי שנוי אצל השם זה לשון הרע שמדברים נגד כלל ישראל, וככה נגד ארץ ישראל, שארץ ישראל זה בחינת הכלל. וצריך לתקן את השמיעה, ואז גם כן מגלים את הרצון האמיתי שלנו, שזה גם קשור עם טוב הארץ, בגלל שגם ארץ, חזר אומרים זה לשון רצון. למה נקרא שמה ארץ שרצתה לעשות רצון קונה? אז גם אב זה רצון וגם ארץ זה רצון והחוש זה שמיעה, ועל זה נאמר הפסוק בהפטרה של חזון, אם טובו ושמעתם טוב הארץ תוכל. אז אם כן, אב והי זה גם אבא, שזה רצון, וזה גם אהבה, אהב, השורש אהב. בעצם ידוע שכל שורש של שלוש אותיות יש לו שורש יותר יסודי של רק שתי אותיות, לפי חזר. והשתי אותיות של אהבה, כלומר, השער, קוראים לזה בכלל, שער זה שתי אותיות. בספר יצירה יש ריש למד א' שערים, לפי נוסחה מאוד פשוטה, של כמה אפשרויות יש השתי אותיות שונות בין כף בית אותיות, אז הנוסחה אומרת זה כף בית כפול כף א' חלקי שתיים. כף בית כפול כף א' חלקי שתיים הוא ריש למד א', רלה. לכן יש רלה שערים, כל שער הוא פנים ואחור. כלומר שאם יש שער א' ב', אז יש גם א' ב' וגם ב' א', זה נקרא פנים ואחור. יש רלה שערים, פנים ואחור. ובעצם השער הראשון, הרי צריך להיות שתי אותיות שונות, לא אותה או פעמיים. זאת אומרת שבין הרי של למד א' שערים, השער הראשון הוא א' ב'. זה עכשיו, זה חודש אב. והיות שהכל הולך אחר הפתיחה, אז כנראה שהשורש הזה הוא השורש הכי קודר של כל שורשי לשון הקודש. שהשורשים של לשון הקודש בהם השם ברא את העולם ובורא את העולם תמיד. אבל כן, הדבר הבסיסי ביותר הוא אהבה ואהבה. ובפרט זה רמוז ביום הזה של ה' ה' אב, של השער, א' ב', מוסיפים את ה' או בסוף אז האהבה, או באמצע אז האהבה. עכשיו, זה שמוסיפים אותו באמצע, יש עוד משמעות מאוד מאוד פעולה לגבי התיקון של התקופה הזאת. הרי בית המקדש השני שאנחנו בגדות, עכשיו גדות אדום, שזה עקב חורבן בית המקדש השני, למה הוא נחרב? אז כזו שנחרב בגלל דבר אחד בלבד, שנאת חינם. בית המקדש הראשון הוא נחרב בגלל גימל עבירות חמורות של עבודה זרה וגילוי עריות, שפיכות דמים. אבל כמו שהאבון היה גדול, חזרנו, גם הקץ היה גדול, ולאחר 70 שנה חזרנו ובנינו עוד הפעם את בית המקדש. אבל אז, בסוף התקופה שבה השני התגברה, הקליפה הזאת, הדבר הרע הזה ששמו שנאת חינם, וזה יותר גרוע מכל החטאים הגלויים, החטא נסתר, נעלם, ויש בגלל זה הקורבן והגלות, הגלות האחל הזה שאנחנו עדיין סובלים את הגלות, ויעזור לנו השם יתברך שתכף מיד ממש נצא מהגלות הזאת, אבל כדי לצאת מהגלות הזאת ושייבנה אם מירב ימינו ממש בית המקדש, אז צריך לתקן את הסיבה. כתוב, מפני חטאינו גלינו מארצנו, ידוע שכל זמן שיש חטאינו אז יש גלינו מארצנו. כדי שנהפוך את זה, שהימים האלה יהפכו לששון ושמחה במועדים טובים, כמו שהנביא מבטיח,
אז צריך להגיע לשורש הבעיה, כמו מחלה. רוצים לרפות מחלה, צריך להגיע לשורש. השורש זה שנאת חינם, וממילא מה התיקון? זה הצדיקים הגדולים. בדורות האחרונים, הרבה צדיקים כיוונו לחדש אותו ביטוי, אותו מטבע לשון. שהמטבע לשון הוא שכנגד שנאת חינם, שזה לשון חז"ל, שנאת חינם. אבל לא היה הדבר ההפוך. הצדיקים דווקא בדורות האחרונים, כמה וכמה, בלי קשר אחד לשני, אמרו שהתיקון זה אהבת חינם. והיות שמרובה מידה טובה, תמיד הפן או הצד הטוב יותר מהצד הרע, אז אם נגיד לאהבת חינם, אהבת חינם יותר חזקה ויותר גדולה, והיא תתגבר על שנאת חינם, תהפוך את זה. ואז נזכה לביאת משיח בעניין בית המקדש. זאת אומרת שבעצם הפשט של כל הימים האלה זה להגיע לאהבה. אז זה מאוד משמעותי שחודש אב הוא השער, הוא השורש של אהבה. ובאמת התיקון, את מה שאנחנו בוכים וסובלים וכו', זה בגללה שנאה, שנאת חינם. אבל לכן אומרים לך בצורה הכי ברורה, הכי פשוטה, מה צריך לעשות, מה התיקון? התיקון זה אהב בעצמו, שזה אהבה. במיוחד הכוח הזה לתקן, זה בא מהיום הזה, מהי אב. כמו שאמרנו, שההי בתוך אב זה אהב, אהבה, שורש אהבה. אם באמת נשאיר גם את ההי בסוף וגם את ההי באמצע, זה יהיה לגמרי. אהבה. לפי הכפיות של השנה הזאת, גם יצא ששבת נחמו. השנה חלה ביום י"ג של החודש. שי"ג זה אהבה, כל המילה אהבה. אחר כך, מעלים בקודש, מחי אל החי, מגיעים לטובה, שלא היו ימים טובים בישראל, 15 באב, שזה נהוג רק לאחרונה, וצריך לטהר או לקדש את הביטוי הזה, אבל אפשר כן להשתמש, לומר, לקרוא ליום הזה חג האהבה, רק שהאהבה הזאת תהיה אהבה בטהרה ובקדושה כמו שחז"ל אומרים. אז אם כן, רואים שכל השיחר בהשלמות, את השיא של החודש זה 15 יום, והשיחר בהשלמות של החודש, הכל כדי להגיע לשיא, השיא הכי גבוה, של אהבה, של חג האהבה. אבל זה הכל מתחיל מהראש חודש. מה זה הראש חודש? זה הארון, הכהן שהסתלק בראש חודש. והארון הוא אהבה בפה. באהבת עולם יש שתי מדרגות. יש מדרגה של אהבת עולם שזה פחות מאהבה רבה, שאם ההתבוננות שמולידה את האהבה, התבוננות באור של השם שממלא כל העמים, האור שמצמצם את עצמו כדי להיכנס לתוך הגבול של הכלי שלי, של המוח שלי, של הלב שלי, ומתוך ההתבוננות הזאת אני מוליד אהבה בהתאם לאור שמתגלה בהשגחה פרטית וכולו. זה אהבת עולם, אבל זה עוד לא אהבה רבה. אהבה רבה זה אהבה שמקיפה את האדם, זה סובב כל העמים. זה לא מה שנכנס לתוך הגבול, זה יותר מהגבול, זה בלי גבול. אבל יש אהבת עולם שזה הפשט של איפה כתוב אהבת עולם. זה פסוק בירמיהו, אהבת עולם אבטיח. זה לא אהבת עולם שאנחנו אוהבים את השם, זה אהבת עולם שהשם אוהב אותנו, השם הוא אין סוף. ושם הפירוש עולם זה לא עולם מלשון עולם, העולם הזה. זה עולם במשמעות של נצח, של נצחיות. שתמיד בתנ"ך עולם זה נצח, זה לא...
המציאות של העולם. אז אהבת עולם של השם, האהבה הנצחית של השם, זה גם יותר גבוה מהאהבה רבה שלנו. זאת אומרת, שתי בחינות של אברהם, כמו שכתוב באחיזה, אברהם, אברהם, שתי בחינות של אהבת עולם, ויש ביניהם אהבה רבה של אהבה. ההסתכלות, אם כן, אהבה רבה מצד אחד, אפשר להבין את אהבה רבה כממוצע המחבר בין שתי הדרגות של אהבת עולם של אברהם, אברהם. בכל אופן, מה שאנחנו רוצים להדגיש זה שהחודש והתיקון שלנו זה אהבה, ולהגיע לאהבת חינם שתוותר גם את הרשימו של השנאת חינם, ש... לדעבוננו לא רק רשימו נשאר, יש יותר מזה, אבל גם אם רק נשאר רשימו, חייבים לבטל את זה מכל וכל עד שזה יתהפך, שגם הבא יתהפך כסילתו בלשון הבא שם טוב. ואז נזכר לביאת משיח, להתגלות המשיח בעניין בית המקדש. עכשיו אברהם, את הראש חודש הוא אהרון. אבל הרמז של אהרון למילה אהבה זה גם רמז מאוד מאוד יפה. אם מתבוננים בשם אהרון במספר קטן כל אות, אז א' זה א', ה' זה ה', ר' זה ב', ונון זה ה'. זה ממש אהבה, את השם אהרון, שהוא הראש חודש, הוא הכל עולה זכר הפתיחה. השם שלו ממש זה אהבה, הכל אהבה. הריש באמת שלו זה ריש של רבה, אהבה רבה. בכל אופן זה הכל אהבה יש כאן. אם עושים פעולה, פעולה מתמטית, שבקבלה האריזה קורא לזה הקאה פרטית, מצד אחד ראינו שאהרון זה אהבה, במספר, כל עוד במספר קטן. אם עכשיו נעשה כזה תרגיל, תרגיל במוח שלנו, נצייר את המילה אהבה, מתחת אהבה אהרון, ונעשה פעולה, שהפעולה הזאת קוראים לזה הכה פרטית, שלהכות זה נקרא להכפיל. שהיות שיש כאן ארבע אותיות וכאן ארבע אותיות, אז נכפיל אותם אחד נגד השני. אז א' כפול א' זה אחד. ה' כפול ה' זה 25. אז כמה זה ביחד? 26 שם הוויה, מה הממוצע ביניהם? י"ג. 26 זה פעמיים. י"ג אהבה, זה כבר אהבה, שתי הכות הראשונות. אחר כך נלך הלאה. בית פעמים ריש 400, אחר כך ה' פעמים נון, אז כמה זה? כמה זה ביחד? 650. 650 זה כפולה של הוויה, זה כפולה של 13. זה 50 פעמים ארבע. זה 25 פעמים הוויה. אז כמה זה הכל ביחד? התרגיל הזה. יש 26 ועוד 25 פעמים 26. אז מה יצא לנו? יצא לנו 26 בריבוע. הכי מושלם שיכול להיות. 26 בריבוע. כל 26 זה פעמיים אהבה, כמו שיצא לנו. ארבע פעמים, אם עכשיו נחל, יש כאן ארבע פעולות, ארבע ייחודים. אם נחשב את הערך הממוצע, אז יהיה אהבה בריבוע, 13 בריבוע. אם כן, יש פה, למעשה מאוד מופלא, עכשיו רק להשלים את זה כדי להבין כמה שזה מיוחד. היחס בין א' כפול א' ל-ה' כפול ה' זה יחס של אחד. ל-25. ב-25
ביחס זה 26, והיחס זה 11. מה היחס בין הייחוד הזה כולו, א' פעם מ-ה' 26, לשתי אותיות הבאות, שני הייחודים הבאים, שזה ב' ר' וה' נ', שזה יצא לנו 650. אז מה היחס בין 26 ל-650? זה בדיוק אותו יחס, כמו א' בריבוע ל-ה' בריבוע, 1 ל-25. כלומר שיש פה משהו מופלא ביותר במשנה החשבונית. לא רק שבסוף זה יוצא לנו 26 בריבוע, אבל זה פעמיים יוצא יחס של 1 בריבוע ביחס ל-5 בריבוע. אולי בהמשך יותר נסביר את שהמילה הבא לפי קבלה זה כמו יוד קי וו קי, שביוד קי וו קי יש ייחוד העילה יוד קי וייחוד התתה וו קי. אז ככה באהבה כתוב שאלף ה' של האהבה זה ייחוד העילה, ובית ה' של האהבה זה ייחוד התתה. בכל אופן זה הכל, שוב זה הכל להיכנס לתוך ההתבוננות שה... התיקון הגדול של החודש שלנו זה לתקן את האהבה בנפש. ששורש האהבה זה הרצון. אם טובו שמעתם טוב הארץ תאכלו. ובזה אנחנו מתקנים את חטא המרגלים, ובאמת כל מה שמסתעף מהחטא הזה, שזה חורבן בית ראשון שני וכולו, הכל יבוא על מקומו בשלום ונזכה לבניין בית המקדש. במהרה בימינו דרך מיד. עכשיו, אחרי כל זה אנחנו רוצים לפתח איזה נושא מיוחד מרבינו הארי החי, שהיום זה הילולה שלו. ידוע שהארי החי הוא עסק הרבה מאוד בתורת הגלגול. גלגולי נשמות, הרבה יותר מאשר קודמיו. גם המקובלים הראשונים שלפני אבי ז"ל האמינו ודיברו על גלגולים, אבל עד כדי כך לזהות גלגולים מהאדם הראשון ודרך כל האישים של התנ"ך ודרך כל האישים של חז"ל של התורה שבעל פה, ועד לימינו אלה שבארי, עד לימיו הוא. מהאדם הראשון ועד לרמ"ק, או עד לרב חיים ויטל, או עד לא בעצמו. זה אחד מהדברים שמאפיינים את תורת הארי, שזה חידוש נפלא ביותר. עכשיו, הוא בעצמו כותב, הוא מסביר למה אני אוהב גלגולים יותר מ... מצורה אחרת של תיקון נשמה. הרי מה זה גלגול בסופו של דבר? זה תיקון. לפני שנמשיך רק נאמר שאחרי אריזה בא בעל שם טוב, וגם אצלו יש חידוש לגבי איך להתבונן ואיך לעבוד על מנת לתקן את כל הפגמים שלי בחיים האלה, בחיים קודמים. איך עושים תיקון זה משתנה. אבל האריזה אומר ככה, שעד עדיי ועד ביר, ולא עד בכלל, את לפניי, אז עיקר התיקון זה עונשים שונים שיש. כאשר העונש הכי חמור, שבתורה עונש זה לא נקמה סתם. עשית משהו לא בסדר, מגיע לך סתירה. בתורה אין שום עונש מהסוג הזה. זה עונש של גויים. בתורה כל ענישה זה תיקון. זה אבא אוהב, שגם אם הוא נותן סתירה, זה בעצמו התיקון. או שמבינים את זה, מי שיש לו דעת, מי שהוא בר דעת, הוא גם מבין את זה. את אשר יאהב, השם יוכיח. מי שאין לו דעת, הוא לא מבין את זה. אבל גם שהוא לא מבין את זה, זה ככה. זה תיקון, זה לא נקמה. בא אריזה ואומר שבכללות, בגדול, יש שני סוגי תיקונים. יש תיקון על ידי הענישה, כאשר הענישה הכי חמורה זה
גיהינום לאחר 120 שנה. כשהנשמה מסתלקת מן הגוף, עולה לשמיים אחרי 120, אז אפשר לפסוק, הבית דין של מעלה יכול לפסוק גיהינום, או יכול לפסוק משהו יותר טוב, זה מה שהוא אומר, יכול לפסוק קלקול. הוא אומר שבכללות יש שני עמודים, שתי אפשרויות, או אש ושלג, זאת אומרת, שני סוגי גיהינום. אם החטא היה חם, אז צריך לקרר. אם החטא היה קר, צריך לחמם. אז יש גיהינום של אש ויש גיהינום של שלג. זה סוג אחד של תיקון. אבל זה לא מה שאני באתי, גם שהצדיק מדבר ושאתם בכלל שצדיק אומר תורה, אז הוא פועל את זה בכל העולמות. אם הריטל כל כך, כל כך אוהב גלגולים, סימן שזה משהו רוצה לפעול, זה תהליך, את אהבה שם טוב והלאה, אז גם בכלל הצדיקים כמעט וביטלו את כל מציאות, שרפו את הגיהנום לגמרי. יש גם הסיפורים שהגיהנום כבר נשרף. אבל בתואר שלב, שלב מתקדם לחסל את הגיהנום, אז אריזל השקיע נפשית הרבה להחליף גיהנום בגלגול. עכשיו, הוא הסביר שגיהנום זה סמל של צורה של ענישה. הצורה הזאת, המוחין, מה תיקון זה בא מיד, אם אני רוצה לזכן אותך, זה הכל תלוי בשכל שלי. כל תיקון זה בא מהשכל. אז גם יצא הכל שבור כביכול. התיקון זה פרי שכל. איזה שכל הוא שכל של אש ושלג? זה נקרא מוחין דאמא. אבל השכל שמודיד, כאילו השכל שקובע, לא, יש דרך אחרת לטפל. זה כמו רופא, יש כל מיני שיטות של רופאים. הרופא רוצה לרפות. אז יש שיטה שזה השכל שמוליד את השיטה, זה קוראים לזה מוחין דאמא. אבל יש שכל שפתאום כמו איזו שיטה חדשה של רפואה, שלא צריך את כל זה, לא צריך את כל התרפיה הזאת הקשה. יש לי דרך הרבה יותר פשוטה לטפל במחלה. בשביל זה צריך שכל יותר גבוה. איזה חידור, הברקה, משהו חדש. השכל שאומר שלא אפשר לתקן עם גלגול, זה השכל, זה נקרא מוחין דאבא, שזה יותר גבוה. עכשיו, אבא זה חוכמה, וחוכמה זה השורש של קו החסד, קו הימין של קו החסד בקבלה. לכן כתוב, זו הכוונה הראשונה שמובא בכתבי אריזה, של גלגול בגימטריה חסד. עכשיו חסד הוא עין בית, גלגול שווה עין בית, חסד. חוץ מזה שעין בית הוא בגימטריה גלגול, עין בית זה גם שם קדוש בכוונה. השם, שהגימטריה של השם הוא עין בית, זה שכותפים י' ג' ו' כ', ממלאים את האותיות עם י' דין, שה' כותפים ה' י' וו' כותפים ו' י' ו', ואז השם הזה יוצא 72 עין בית. עכשיו השם הזה, לפי האריזה, לפי הקבלה, זה השם של החוכמה. מכוח השם הזה של עין בית, יוצא התיקון והמוחין האלה, זה מודיד את כמו השיטה הרפואית הזאת הנשמות, שאפשר לתקן נשמות בלי אש, בלי טיפולים קשים של אש ושלג, אפשר לתקן אותו. מה זה גיבור? שאני אומר גם פשטו, מה זה נקרא גיבור? אפשר לתקן בן אדם שתיתן לו עוד הזדמנות, עוד צ'אנס. מה זה הפירוש של מילה גלגול? תן לך עוד צ'אנס.
זה לפי הגימטריה המפורסמת שתיקון שווה עוד הפעם ועוד הפעם. המילה תיקון, גימטריה עוד הפעם ועוד הפעם. עכשיו, עוד הפעם ועוד הפעם, זה עוד שניים שלוש עם גברי יש פסוק, שזה אחד מהפסוקים היסוד של התיקון. אבל יש עוד פסוק שבע יפול צדיק וקם, שגם כן דורשים את זה, שבע זה גם לשון הרבה. שגם, לא רק שבע יפול צדיק וקם בחיים, בחיים אחד. יכול להיות שהוא נופל, ואומר כולם צדיקים, כל ידוע צדיק, בסוף יתגלה שכל אחד הוא צדיק. אבל אם הוא נופל פעם אחת, אז נותנים עוד צ'אנס. גם שבע פעמים, וגם מיליון פעמים, לשבע לשון ריבוי. בסוף, הסוף יהיה טוב, וכאן בסוף יהיה יתקן. עכשיו, זה מוכין דאבא. האבא אומר, טוב, הבן נפל, הוא נכשל. אז ניתן לו עוד צ'אנס. אולי נרביס את הנסיבות, את הצ'אנס הזה, ההזדמנות החדשה, נשים אותו באיזה מצב אחר. לא שזה מצב שהוא לא יכול ליפול, בגלל שאם הוא לא יכול ליפול, אין בחירה חושית. אבל נכניס אותו לתוך איזה מסגרת, לא כמו איך שהיה בפעם הקודמת שהוא נפל שם, שאולי זה יקל עליו, שאולי כאן הוא יסתדר במקום החדש הזה. ואם עדיין הוא לא מסתדר ונופל, נשים אותו באיזה מקום אחר. אז אולי בגלגול אחד הוא נולד בתימן, לא הלך לו, אז נשים אותו ברוסיה, אולי זה ילך לו. אולי שם התרבות. ואם זה לא הולך לו, אולי בעיריו. נשחק כל פעם, ניתן עוד צ'אנס, ניתן עוד צ'אנס בעוד איזה מקום, ובסוף בטוח הוא יקום. שבי יפול צדיק וקם. עכשיו זה הראש, זה של הגלגול, לכן האריזה אוהב גלגולים. בתבר שם זה באמת רצה שהכל נתקן את זה עכשיו. בכל אופן, זה שבמקום, לא צריך אש ושלג, ניתן לך פשוט עוד הזדמנות, נשים אותך בשוב במשהו חדש, ושהשם יעזור לך, ילמדי הקודש ברוך הוא, אני יכול לו, יש לך את המצרה, אבל יש, השם יעזור, כמובן לא שולל את הבחירה, אבל גם עוזר, ובעזרת השם, תקום, תצליח. עכשיו זה הקדמה, זה הקדמה להבין שהאריזה בגלל שהוא אוהב ישראל, כל הצדיקים, במיוחד הצדיקים של ניצוצות גדולים של משה רבינו, כתוב שמשה רבינו אוהב ישראל היה. הוא תמיד נהג בעין יפה, הוא תמיד חיפש את הזכות, כמו שכל צדיק אמיתי אותם, רק מחפש זכויות, גם לכלל וגם לכל פרט ופרט בתור הכלל. אז ככה האריזה, בגלל שהוא ניצוץ מאוד גדול, כך הוא כותב על עצמו של משה רבינו, לכן הוא מאוד מאוד אוהב יהודי, הוא מאוד מאוד מחפש את הטיפול הכי קל כדי לרפות את הנגעים הרוחניים שידע אינש בנפשי, כל אחד יודע בנפשו שהוא לא מושלם. ומה שהוא מצא, את השיטה החדשנית שלו, זה שיטת הגלגולים. ולכן הוא הרבה מאוד מאוד לדבר מהגלגולים מהאדם הראשון והלאה עד ים הלכו, כמו שאמרנו קודם. עכשיו, מה שנעשה זה בהשראת האבי של היום. יש הרבה שמות בתנ"ך שמתחילים עם שתי אותיות אב. אמרנו שמבין הרלה שערים, של לשון הקודש, זה כולל את הכל, כל התורה כולה וכל הבריאה, כל מעשי ראשית, כל מעשי מרכבה, זה הכל בתוך הריש למד על השערים. השער הראשון הוא א' ב'. יש הרבה יותר מעשרה שמות בתנ"ך שזה מתחיל אב. אבל אנחנו נבחר רק עשרה מתוך הרבה יותר מעשרה, נבחר את העיקריים, השמות העיקריים.
בתנ"ך שמתחילים עם שתי אותיות א' ב', שכל הנשמות האלה הן נשמות של חודש אב, ושככה זה מתחיל, הם בנויים את כל שם שמתחיל עם אב, ודאי גם הפשט שלו, של השם הזה, זה קשור לאבא, לאב. כל מה שקשור לאבא זה קשור למקור הרצון, האהבה א' ב' ה', מקור האהבה א' ב'. אז קודם אני אומר אותם לפי הספירות, לפי הסדר, ואחר כך נתבונן איך האריז"ל, בעל ההילולה של היום, הוא בעצמו מאיר אור חדש על סוד הגלגול של הנשמות האלו, מתוך דווקא הנשמות שהן נשמות של אב. אז נבין לעומק איך לתקן את הימים האלה של חודש האב, ואיך להגיע אחר כך לשיא של החודש הזה, של חג האהבה, אהבה רבה ואהבת עולם בדרגה הכי גבוהה, שזה ב-15 באב. עכשיו הראשון, יש פה יהודי שרוצה שנאמר לחיים, אז לחיים לחיים. עכשיו נסדר אותם, כמו שאמרנו, לפי סדר של 10 ספירות, אז אני מקווה שרוב האנשים קצת מתמצאים ב10 ספירות, ובמשמעות הכי פשוטה מה זה 10 ספירות, מה זה כל ספירה. למרבית הפלא, השם כאן, שנשים את השם הזה בכתר, הכתר זה עמודה, זה אבישג השונאית. אבישג. קודם רק נאמר את השמות, נמקם אותם, ואחר כך נתחיל להסביר אותם לפי הקבל, לפי האבי הקדוש. הכתר זה אבישג. החוכמה זה אביה. יש הרבה אנשים, גם גברים וגם נשים, שנקראו בשם אביה. הבינה זה אביהו. מי היה אביהו? זה הבן השני של אהרון הכהן. שנדב ואביהו שניהם עלו באש השמיים. אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו, תוך כדי התקרבות עצומה בלשון בעל אור החיים הקדוש. ההילולה שלו היה לפני שבועיים, אז הוא כותב שהחוויה שלהם הייתה נעימות, עריבות, ידידות, מתיקות. זה הלשון של בעל אור החיים הקדוש. הרבי מלובביץ' מביא את הביטוי הזה, גם הרבי הקודם. ראשי תיבות נעים, הוא אומר שמה שחוו, חוו נעימות, עריבות, ידידות, מתיקות של קרבה לאינסוף, וכך ברצו, קוראים לזה רצו עצום, בלי יכולת לשוב למטה, הסתלקו. וזה לא רצון השם, בכל אופן הם היו צדיקים גדולים מאוד מאוד, בקרובי עליהם נאמר, בקרובי אקדש, ועל פני כל העם אקדש. עכשיו, אביה הוא בחוכמה, ואביהו הוא בבינה. עכשיו, אברהם, היהודי הראשון בכלל, שגם רואים שהיהודי הראשון מתחיל עם אב, עם א' ב', אברהם הוא חסד, חסד לאברהם. ואם אב הוא אהבה, אז הכי הרבה אהבה זה באברהם כמובן, בגלל שגם הפנימיות של ספירת החסד, אהבה, מידת אהבה. אז אם כי שזה לא הכתר כאן, אבל זה הכי הרבה אב
במובן של אהבה, שזה החסד לאברהם, וגם כתוב אברהם אוהבי, שהוא אוהב השם הכי גדול, כדי כך שהקדוש ברוך הוא אומר שיש לי אוהב. מי זה האוהב שלי? אברהם אבי. אברהם אוהבי. אחר כך הגבורה זה אבנר, שר צבא שאול המלך, המלך הראשון מישראל. וכתוב שהוא גם יחזור להיות השר צבא, הרמטכ"ל של מלך המשיח. אז אותו אנחנו, כמו שזקוקים למשיח בעצמו, גם זקוקים לרמטכ"ל שלו, שזה שורש נשמת אבנר, אבנר בן נר. והוא בגבורה. אחר כך בתפארת יש אישה, כמו שהכתר זו אישה וישג, אז ככה התפארת זה גם אישה בשמה אביגיל. אבישג, כמו שנספר, קשורה לדוד המלך, דוד מלכה משיחה. אביגיל היא גם כן, היא אחת מהנשים של דוד המלך, קודם היא הייתה אישה של נבל. אבל אחר כך, כשהשם המית את נבל, אז היא נישאת לדוד. אז היא התפארת כאן. כל הדברים האלה, בעזרת השם, נסביר אותם בהמשך. אחר כך, בספירת הנצח, יש אבינועם. מי היה אבינועם? זה אבא של ברק. ברק הוא דבורה, ברק בן אבינועם. אחר כך בחוד יש את אביתר. אביתר הכהן הגדול, גם כן בזמן של דוד המלך. את רוב הנשמות כאן, לא כולם, אבל הרוב זה הכל מסתובב מסביב לציר של דוד מלכה משיחה. אם כששו, זה מתחיל מהיהודי הראשון, האבא הראשון, גם האבא הראשון, גם היהודי הראשון, גם האוהב הראשון, גם המאמין הראשון, את כל היהדות, הכל מתחיל מאב, שזה אברהם. אחר כך, ספירת היסוד זה אבשלום. מי שמרד באביו, הבן של דוד, עליו, שהוא בעצמו נהרג, הוא רדף את אביו, להרוג את אביו, בסוף יואב נגד רצון דוד המלך, הרג אותו. ואז דוד מקונן, זה כמו קינות, זה כמו איכה. יש איזו דוגמה של איכה לפני חורבן הבית, לפני בניין הבית, זה הקינות שדוד המלך מקונן על אבשלום בנו, אבשלום בני, בני בני אבשלום. הוא אומר שמונה פעמים הוא מקונן עליו, הוא אומר בני אבשלום, כדי להוציא אותו משבעה מדורי גיהינום ולהעלות אותו לגן עדן. לכן הוא אומר שמונה פעמים בני, בני בני אבשלום, ככה זה אומר. עכשיו אבשלום זה די פשוט, אבל גם צריך להסביר את זה יותר, הוא האב שכנגד ספירת היסוד. ואחר כך היסוד זה קשור לברית, לשמירת הברית, לפגם הברית. יש עוד ספירה אחת, המלכות, ושם זה הכי פשוט, בגלל שהשם בעצמו אומר את, אומר את הספירה אבי מלך. שגם יש כמה אבי מלך. יש אבי מלך מלך גרר, שזה בתקופת אברהם אבינו, לקחת צרה. הנך מת על האישה אשר לקחת. אחר כך יש אבי מלך בן ירובל, בן השופט גדעון. יש גם כן אבי מלך בן אביתר הכהן, שהוא אחד שעזר לדוד להציל אותו מידי אבשלום. אז מי שרודף את דוד המלך, את המשיח, מגרש אותו מהבית שלו, מהארמון שלו.
זה הבן שלו, הבן של המשיח מגרש אותו מהבית שלו ורוצה להרוג אותו. ואחד מאלה שעמדו לצד דוד מלכה משיח הוא אבי מלך בן אביתר, שלפעמים קוראים לו אבי מלך ולפעמים קוראים לו אחי מלך. יש בתנ"ך גם אבי מלך, את השם שלו מתחלף, פעם הוא אבי מלך ופעם הוא אחי מלך. אבל שוב, האבי מלך זה ברור שהשם בעצמו אומר את זה במפורש, שהוא האב ששייך לספירת המלכות. עכשיו, לא נוכל להעמיק בכולם ממש, בגלל שזה ייקח הרבה מאוד זמן, ורוצים לזרז את ביאת המשיח לפני שנגמר את השיעור, ולכן רק נוכל להתמקד על כמה מהם. ושוב, מה שאנחנו רוצים זה הכל פה, אנחנו כאן בהילול השער הארי, אז רוצים להביא דברים מתוך האריז"ל כדי להבין לעומק את המשמעות של האבים האלה. וכדי שנבין טוב את האבים האלה, אז אם נבין טוב, אז גם נוכל להבין יותר טוב מה עלינו לעשות ולתקן את הפגם, את הרושם והפגם של שנאת חינם על ידי אהבת חינם, שזה הכלל הגדול והתיקון של החודש הזה. אז אם אנחנו ירדנו מקטר למלכות, עכשיו רק בקיצור, עוד פעם בקיצור, נעשה איזה אור חוזר ממלכות לקטר, ונסביר רק הפשט למה שמנו כל אחד במקום שלו. אבי מלך זה פשוט, מלך זה מלכות. אבשלום, למה אבשלום הוא יסוד? בספר יצירה כתוב שתמורת שלום מלחמה. בכל אחד מהזאת, מהזין תחתונות, מחסד למלכות, בקבלה יש תמורה. כלומר שאו שזה כך או שזה הפוך. זה נקרא תמורה. או שזה חיובי או שזה שלילי. ולגבי ספירת היסוד, הזוג הזה, שנקרא התמורה, או הצד החיובי או הצד השלילי, זה נקרא תמורת שלום מלחמה. זאת אומרת, ביסוד יש או שלום, כמו שלום בית בין איש ואישה. מה זה יסוד? יסוד זה קשר, זה ברית, כמו ברית הנישואים בין איש ואישה. אז מה כתוב על ברית הנישואים? כתוב זכה, עזר כנגדו, זכה עזר, שעד שלום, לא זכה כנגדו להילחם בו, שזה מלחמה. כלומר ששם בברית, שקורתים ברית, אם זה עולה יפה עם הזיווג, עולה יפה, אז יש שלום. ואם חלילה לא, אז יש מלחמה. אז על זה נאמר תמורת שלום מלחמה. אז מה השם הזה אבשלום אומר? אומר שצריך להיות שלום עם אבא. מה אחד מסימני הגאולה, שזה ממש קשור לגמרי לביאת משיח? אליהו הנביא, עוד מה כתוב עליו, שזה ממש הסוף של כל הנבואה של עם ישראל, שהנבואה תתחדש בדור של מלך המשיח. אז מה הסיום עד משיח של נבואת ישראל, בסוף ספר מלאכי הנביא, שזה הסוף? הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום אשר יקרא ונורא, ומה הוא יעשה? וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. עכשיו, השם הזה, אבשלום, מה שהוא אומר, הפשט שלו, שזה שלום בין האבא לבין הבן. אבל מה יצא מזה? יצא בדיוק ההפך. שזה הדבר הכי נורא, אולי אחד מהסיפורים הכי נוראים שיש בכל התנ"ך. מה שהכי נורא שיכול להיות. שהבן נלחם נגד האבא. וממילא הוא מכריח את האבא גם להילחם נגדו, בעל כורחו. את האבא אוהב את הבן, והבן שונא את האבא, לפי פשט. יש לפעמים שהאהבה הופכת שנאה, כמו אצל אמנון ותמר, שכל הסיפור של אבשלום זה
משתרשר מהמלך תמר. תמר זו האחות של אבשלום. אמנון אהב את תמר, אהבה מצד הקליפה, מצד הרע, עד שהוא אנס אותה בסוף. ואז כתוב בתנ"ך, מה שהאהבה שלו הפכה לשנאה, כמו שהוא אהב אותה מאוד מאוד, אז ככה זה הפך לשנאה הכי גדולה. עכשיו, איתו השלום, אותה תופעה יש גם כלפי אביו משום מה. שוודאי כל בן אוהב את האבא. אבל משהו, היה איזה רגע, משהו קרה, אולי שהאבא קירש אותו, אבל שהוא הרג, מת תמר והרג את האח שלו, אמנון. ואז הוא ברח מאבא, היה צריך לברוח מאבא שלו. וכו' וכו', מי שזוכר את הפרטים של הסיפור בתנ"ך. בכל אופן, אצלו, מה שבטבעיות, הרי מצד הטבע, אבא אוהב בן ובן אוהב אבא. אבל האהבה שלו, שזה אבשלום, שהדוד המלך נתן את השם שלו לבן, כנראה שהוא גם ראה ברוח הקודש, מה עלול להיות כאן, והוא ניסה, ככל שביכולתו, למנוע את הנולד, הצפוי, ולכן הוא קרא לו אבשלום. אבל במקום זה, במקום אבשלום, יצא מלחמה נגד האבא. עד שבסוף הוא בעצמו אבשלום נהרג. עכשיו, אבשלום כתוב בתנ"ך, למה עם ישראל גם התאהב בו? היה יפה תואר, הכי יפה תואר בעולם. מי כתוב שהיה יפה תואר הכי גדול? יוסף הצדיק, זה גם מבחינת ישראל. יפה תואר, יפה מרק, כתוב שלא היה בישראל אחד יפה תואר כמו אבשלום. לכן הוא גנב את לב העם, העם התאהב, הבנות. כמו אצל דוד כתוב שהבנות התאהבו בו. אז ככה אצל אבשלום, כל העם, גם שדוד המלך ישראל חי וקיים, בפשטוס, פתאום זה גם פלא, אחד מהפלאים הכי גדולים כאן בסיפור, שכל עם ישראל התאהב באבשלום הזה. גנב את הלב של העם כולו. אז כל הדבר הזה זה רק כדי לפתוח שיש כאן פגם הברית, שהוא כנגד בגלל שהוא כנגד הברית. עכשיו נחזור לאבשלום, אבל נעלה בינתיים קצת להסביר את הפשט בכל מקום. לגבי אביתר, כתוב ידוע שבשחק סוכות ישיבה ושפיזים שמזמינים לסוכה, לפי הספירות. ביום הראשון אברהם הוא החסד, אחר כך יצחק הוא הגבורה, אחר כך יעקב הוא התפארת, אחר כך משה הנצח, ואהרון, דווקא אהרון הכהן הגדול הוא האחות. יוסף הוא הצדיק, היסוד, ודוד הוא המלך, המלכות בסוף. אבל האחות, ספירת האחות, זו הספירה המיוחדת לכהן גדול. לכן אביתר הוא גם כן כהן גדול בזמן דוד המלך. אז המקום שלו בקבלה לאביתר הכהן הגדול הוא בספירת האחות. גם יש סיפור, זה כבר כתוב עכשיו נאמר משהו מתוך כתבי האריזה. שאול המלך שעשה הצבא שלו שגם ביצע את זה, זה אבנר שהוא בספירת הגבורה כאן. החטא הכי גדול שעשה שאול זה שהוא הרג את נוב עיר הכהנים. שהוא התחיל גם כן לצאת מדעתו ולרדוף את דוד המלך. אז הוא חשב שהכהנים בנוב קושרים קשר נגדו. הכל היה דמיון שדואג הכניס פה את הדמיון הזה. ואז הוא עשה את המעשה הכי נורא שהוא עשה לחיים, הוא הלך והרג עיר שלמה של כהנים, נוביל הכהנים, אבל רק ילד אחד נפלט ונמלט הוא אביתר. אביתר הוא הילד הכהן היחיד שניצל מתוך השואה הזאת ששאול עשה נגד כהני נוב. כלומר שהוא ניצל מתוך מצב, מתוך סיפור
שבלשון הקבלה הסיפור הזה זה נקרא הודי נהפך עליי למשחית. ככה מקוננים בחצות. כאן החורבן זה נקרא חורבן המקדש, כתוב ההוד זה גם בית, זה גם סמל של בית המקדש. ומי עובד בבית המקדש? הכהן והכהן הגדול. והחורבן של הבית והחורבן של הכהונה, בית הרג הכהנים, הוא מכונה הודי נהפך עליי למשחית. בכל אופן יש אחד שניצל, זה אביתר. כמה שווה אביתר, השם מיוחד, זה השם היחיד בטוב, בכל התנ"ך שווה את המספר הזה. תרי"ג, שלמות כל מצוות התורה. יש זין מינים שבהם נשתבחה ארץ ישראל, שהם גם כן כנגד המידות. מה המין החמישי שכנגד ההוד? יש שחיטה, סעורה, גפן, ואחר כך תאנה, רימון, זית ותמר. אז מה ההוד? ההוד זה הרימון. כמה גרעינים יש בתוך הרימון? יש תריה כזו, אביתר. אביתר הוא הגרעינים של הרימון. עכשיו, הוא היחיד שניצר בהרק של הטבח הזה, של נוביר הכהנים. אומר הרי, כזו, זו דוגמה של סוד הגלגול. וגם כן, זו דוגמה איך, מה עשה, אפשר קצת לחוש את השיח של הגלגול. אם רואים שסיפור דומה מאוד מאוד קורה במשך הדורות, פעמיים או שלוש, אז יש להניח שיש כאן קשר פנימי נשמתי, כלומר קשר גלגולי. מי זוכר עוד סיפור דומה שזה לא כהנים, שכולם נהרגו ורק אחד ניצח? שכולם נהרגו ורק אחד ניצח. יש בשופטים באמת, זה קשור לאבימלך, שהוא הרג כל מי ניצח שם? יותם, יותם. נכון, אז אבי זה מציין, אבל יש עוד, יש אחרי זה, זרע דוד. זה היה זרע, מי הוא הרג? הוא הרג את כל האחים, את כל הקובנים. עתליה, נכון, עתליה הרגה את כל זרע המלוכה. כל זרע דוד, מי נשאר? שמי שהיא הצילה אותו, גנבה אותו בעצם. יהושבע, אשתו של יהוידע, הכהן הגדול. גם הייתה הדודה שלו, את יואש. והחביאה אותו, את יואש, שבע שנים, שש שנים בשנה השביעית, היא כבר גילתה אותו שש שנים בקודש הקודשים, בחדר המיטות בקודש הקודשים בבית המקדש. הרגע שהוא כבר היה בן שש, שבע, היא הוציאה אותו והמליכה אותו הגן, ותרגו את הסוכה של נגד התליה מרשעת, והוא מלך. בהתחלה כל זמן שיודע הכהן היה חי והיה בסדר, אותו יואש, יואש. אבל אחרי שהוא נפטר, הרבי שלו, המחנך שלו, אז הוא נפל לגמרי, עד כדי כך שהוא עשה מעצמו עבודה זרה. שהוא אמר לשרים, לשרי מלוכה שיבואו וישתחוו לו, בגלל שאם אני הייתי שש שנים כתינוק, בתוך קודש הקודשים, שכהן גדול רק יכול להיכנס שם פעם אחת בשנה, ואני הייתי שם שש שנים, סימן שאני קל, שאני אלוקים. אז עד כדי כך, הודי נהפך עליי למשחית. אומרים שלכן יואש זאת להיות גם ייאוש. מי שמתייאש ידוע ש... כמו שרבי נחמן אמר, שהטיפשות הכי גדולה זה להתייאש. מי שמתייאש הוא טיפש. אבל הייאוש זה גם כן תופעה של הודי נהפך עליי למשחית. אז מה אומר אריזו? אריזו אומר שאביתר הכהן, שהוא ניצל מנוביר הכהנים, הוא גם כן יש לו ניצוץ עוד לפני כן, עצויותם. שזה ב...
בזמן השופטים. אבל אחר כך עיקר הגלגול שלו זה במלך הזה. את קודם היה כהן, עכשיו הוא מלך. המלך יואש, וגם כן שהוא ניצל מהטבח שנעשה על ידי התליה ומרשעת של כל זרע המלוכה, כל זרע בית אביד, רק הוא ניצל. נכון, זו דוגמה איך, איך באה ההשראה לעשות או להבין שיש פה גלגול נשמה. עכשיו נאמר משהו, גם כן נקודה חשובה מאוד, ש... שזה כבר היה צריך להיות מובן מה שדיברנו קודם, ש... בכל אופן יש איזו מין נטייה טבעית שתיבור בדיוק באותו הדבר פעם שנייה. לכן, בהרבה מאוד גלגולים רואים שהגלגול לא תיקן את הפעם הקודמת. עד הרב הוא עשה את זה עוד הפעם. אולי אפילו יותר גרוע בפעם השנייה ובפעם הראשונה. אבל זה לא אומר עדיין שום דבר, בגלל שמה זה החסד שגלגול בגמר זה חסד? שיש עוד הפעם ועוד הפעם. עד שבסוף יצא לאור צדקך, ותתקן את עצמו בעזרת השם יתברך. שוב, אז מה אמרנו שאביתר ויואש וגם יותם, כולם הם נשמות של חוד מכל הרמזים שדיברנו. אבל מה שמי שנוגע לנו עכשיו זה הדמות של אביתר, שהוא האב, הוא מתחיל א' ב'. אבינועם ובנזר. אבינועם זה אבא של ברק, קשור לברק. הפסוק אומר שגם נזכור שעושים את ההקפות כל יום וחג סוכות. אז בראשן הרבה אחרי כל הלכים לפי סדר הספירות, מה מידים אחרי ההקפה הרביעית שזה הנצח להקפות של בראשן הרבה וגם של שמחת תורה? זה מחסד עד מלכות. אז הנצח הוא הרביעי. איזה פסוק אומרים? שלום, בעצם אנחנו אומרים שלוש מילים בנצח. נעימות במנחה. נעימות במנחה נצח. מה שיש קשר בין נעימות, נועם, וגם ימין, הנצח הוא הסיום של קו ימין בקבלה, וגם נצח. זה הכל קשור, נעימות בימינך נצח. אז אבינועם, לפי זה הוא קשור לנעימות בימינך נצח, לשירת הנצח. עכשיו מה, זה כאילו בתוך המילה, אבל מה במציאות? הרי אבינועם, שאומרים אבינועם ברק אבינועם, חושבים על מלחמת סיסרא, של דבורה וברק, גם בכוחו, בהשראתו של אבא של ברק, לכן מציינים את השם שלו, ברק בן אבינועם. אז מה היה שם? שם את הסיפור של אחד מהניצחונות הגדולים ביותר בכל תולדות עם ישראל. שברק בן אבינועם בעולם מנצחים את האויב. את הגיבור הכי גדול כאן זה אבנר. אבל לא תמיד הגיבור מנצח. גבורה זה בקו שמאל. גבורה זה, עיקר הגבורה זה בלב. אבל ניצחון זה בפועל, זה מי שהשם נותן שהוא ינצח. כמובן שגיבור יש לו סיכוי טוב לנצח, אבל זה לא אומר, הכל יש פה. שיעורת את מילה בשירת הנצח שזה הסיום שלך.
דבורה וברק בן אבינועם. עכשיו יש עוד משהו, המילה נצח, בספירה הנצח יש עוד משמעות, עוד פירוש בקבלה. נצח זה לשון למנצח. כל הזמירות של דוד, דוד הוא המלכות, אבל כל הזמירות שלו, כל התהילים, שזה איך הוא נקרא דוד המלך? נעים זמירות ישראל. אז זה גם נעים, אבינועם, וגם זמירות. בכל התנ״ך, מי שר, שיר הניצחון הכי גדול בתנ״ך זה שיר הגבורה וברק בן אבינועם. לנצח זה לנצח כמו מנצח התזמורת. אז יש גם כן בתוך השם הזה אבינועם את הניצוח, גם הניצחון של המלחמה וגם הניצוח על השירה והזמרה. כמו שהרבי אמר, בראש שירה וזמרה. הדבר הזה זה הנעימה. השירה וזמרה זה נעימה. אז הכל כלול בתוך השם אבינו. עכשיו, לגבי אביגיל, למה פה בא בפרצוף שלנו של אב, אז גם הכתר וגם התפארת זה נשים. כלומר שהכתר זה אבישר, והתפארת זו אביגיל. ידוע שאשת חיל עטרת בעלה. אישה בכלל זה בחינת כתר. אחד מהסודות שמובאים לקבלה הוא שלפעמים מחלקים את הספירות, עשר הספירות, להי ראשונות והי תחתונות. מה זה היי ראשונות? כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה. עד כאן זה היי ראשונות. ואחר כך היי תחתונות זה תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. וכאשר מחלקים ככה, שזה כמו שני לוחות הברית, חמש וחמש, אז מלבישים את החמש התחתונות על גבי החמש העליונות. עטרת תפארת, התפארת היא מלבישה את הכתר. בהי התחתונות התפארת היא הכתר. הנצח, החוכמה, בדיוק כמו שאמרנו קודם, ברך בן אבינועם. ההוד, הבינה, כמו שכתוב בינה עד הודי פשטת. יסוד ומלכות זה חסד וגבורה. היסוד את החסד, אבשלום אצלנו, התיקון שלו, התלבשות, הלבשה והתלבשות זה תיקון. התיקון של אבשלום זה שהוא ילביש את אברהם. פעם היסוד צריך להלביש את החסד, והמלכות את הגבורה. אז מה, למה אמרנו את זה? שגם כתר וגם תפארת הן בחינות של אשת חיל עטרת בעלה. לגבי תפארת יש עוד פסוק שאריזה מביא. יש פסוק בישעיהו הנביא, כתפארת אדם לשבת בית. והפשט אומר ששם האדם זו אישה. שהאישה היא נקראת התפארת אדם, וכל כבודה בת מלך פנימה היא יושבת בבית. הפסוק הוא תפארת אדם לשבת בית. אומר הארי, על פי הפשט, שהתפארת אדם כאן זו האישה, והיא יושבת בית, היא אשרי יושבי ביתך, שזה כל כבודה בת מלך. פנימה. אז אם כן, תפארת זה ממש כאן בפסוק הזה, זו האישה, דווקא האישה, לא האיש. בכל אופן, בדרך כלל התפארת מזוהה עם יעקב אבינו, כמו שאברהם הוא החסד, התפארת זה יעקב. וראי זה פלא, בכתבי אריזה, אריזה אומר שאביגיל, האישה הזאת, שאנחנו אולי נסביר קצת יותר עליה, אביגיל היא ניצוץ חשוב ביותר של יעקב אבינו. מה הקשר? מה הקשר בין אביגיל ליעקב אבינו ולא מישהו אחר? אז אריזה אומר דבר, הוא אומר שכתוב בספר הזוהר הקדוש,
שבביאה הראשונה הבעל משאיר רוח בתוך הרחם של האישה, שהרוח הזאת הרוח של הבעל, שזה מעורר כל הזמן מן, העלת מן, תשוקה ורצון להתחבר עם הבעל. זה נקרא הרוח שהבעל שביק בגבה בתוך אשתו. הרוח שיעקב שם ברחל, זה יצא כבנימין, ואז רחל מתה. בגלל שהרוח שלה יצא ממנה. אבל הרוח שיעקב שם בתוך לאה, שזה רוח שיעקב בעצמו, הרוח שיעקב בתוך לאה, זאת היא אביגיל בעצמה. אביגיל, ככה אריל, זה גילוי, כן? זה רוח הקודש. אריזה יודע שהדמות הזאת, האישה הזאת, אביגיל, היא הרוח שיעקב אבינו הכניס מהביאה הראשון, שבעצם זה הפעם הראשונה בכלל שיצא ממנו זרע, כדור שלא ראה קרם מימיו. והרוח הזאת שהכל הולך אחר הפתיחה של יעקב אבינו, היא היא אביגיל. כמו שיעקב שמר על צום לבן, לבן התגלגל לפי הערים בנבל הקרמלי. נבל אותיות לבן. והיות שיעקב לא גמר את התיקון, משהו שמר על צום לבן, לכן דוד המלך היה צריך לחזור ולשמור על צום לבן. ומה שיצא מזה, יצא מזה שהוא לקח, שהוא גמר את התיקון הזה, הוא קיבל, דוד כאן הוא ממלא את מקומו של יעקב בסיפור הזה. הוא מקבל בחזרה את הניצוץ הגדול הזה שהוא בעצמו, בגלגול הקודם, השאיר בתוך לאה. הרוח, אז הוא מקבל את זה בחזרה, כרוח באמת היא הייתה נביאה מבין השבע נביאות שעמדו להם ישראל אביגיל. וכאן הוא זכה לקבל את הרוח בחזרה. אז עוד פעם כתוב, הדבר המדהים הזה, הארי הקדוש של היום אומר לנו שאביגיל זה יעקב אבינו בעצמו. אז אם כן, המקום הכי מתאים לשים אותה, זה כמובן בספירת התפארת. חוץ מזה שמה שאמרנו קודם, שלפעמים תפארת זו אישה, אז לא אמרנו את הפשט הכי פשוט. זה דבר פשוט שכתוב שיופי, את הפירוש הכי פשוט של תפארת זה יופי. ויופי היא תכונה נשית. אם יש גם גבר יפה, אז הצד הנשי שבו. עצם המושג יופי ותפארת זה פאר, זה מושג נשי. השם נתן את היופי לנשי. לכן, זה הפשט הכי פשוט שתפארת צריך מיוצגת על ידי אישה. וגם הכתר הוא התפארת בהי הראשונות, כמו שאמרנו קודם, ואשת חיל עטרת בעלה, עטרת תפארת. עכשיו אבנר, עוד התנ"ך, משבח, מספר סיפור מופלא לגבי דוד. חז"ל צריכים לפרש להם את הסיפור הזה, מה שרמוז בפסוק, איך דוד המלך התפעל מהיופי של אביגיל. ולגבי אבישג, שנגיע אליה, שהיא הכתר כאן, אז כתוב, והנערה יפה עד מאוד, שאין כזה ביטוי, והנערה יפה עד מאוד, זאת אומרת, הכי יפה, והלכו לחפש נערה יפה. מצאו אותה, זה תחילת ספר מלכים. הלכו לחפש את הנערה הכי יפה בכל עם ישראל, ומצאו את הנערה הזאת אבישג, והנערה יפה עד מאוד. את עד מאוד זה בדיקו עד מאוד. לכן זה גם שהוא בקטר העליון.
בכל אופן יש לנו את אביגייל בתפארת אבנר, פשוט שהוא שייך לגבורה. גם האריזה אומר שניצוץ של עוזה שמת על השעל, שהשם הרג אותו בגלל שהוא שלח ידו בארון הקודש, שזה גם דין וגבורה לא מתוקנת, זה התעבר בתוך אבנר, אחר כך זה התגלגל בתוך עוזיהו מלך יהודה, גם מצאצאי דוד המלך. כלומר שאבנר באופן מיוחד הוא קשור עם עוז וגבורה, שוב הוא מקבל עיבור נשמה מעוזה, והוא אחר כך עובר לעוזיהו, והנועזות שלו זה גם כן לגרעיותה, בגלל שעוזיהו הרי חטא, הוא התיימר להיות כהן בעצמו ולעשות את עבודת הכהנים בבית המקדש. מה קרה לו? הצורת זרחה במצחו, אז זה דין קשה מאוד שצורת מצורה חשוב כמת, 25 שנים הוא היה מצורה. שהוא מת. זה עוזיהו, אז זה קשור לאבנר, קשור לעוזה, אבל כמו שאמרנו, אבנר הוא גם נשמה מאוד מאוד גבוהה, והנשמה שלו תחזור גם להיות לאבנר. אברהם הוא חסד, זה פשוט לא צריך לומר יותר מדי, רק נאמר פרט אחד, שאברהם שווה רמח. רמח זה מספר האיברים של זכר, כתוב זכר חסדו, עניין הזכר מן החסדים. כמה איברים יש לאישה? אז יש שלוש דעות בחזר, או ריש נון א', או ריש נון ב', או ריש נון ג'. אם המספר האיברי, האישה יש לה יותר איברים מהאיש. חמש. איש יש לו רמח, אברהם איברים. ואישה זה או 251, שכתוב. אם זה 251, אז כמה זה ביחד, שיש דיווג של איש ואישה, אז כמה איברים יש ביחד, אם יש לאים. שזה ראש, או שזה עושר. המילה הראשונה בתורה בראשית, כתוב בתיקוני הזוהר שבראשית זה בית עושר, בית מלא עושר. אשר קידשנו במצוותיו, כלומר קידושי אישה לאיש. אז אם הזיווג שלהם זה רמח פלוס ריש נון גימל, זה עושר. עכשיו למה אמרנו את כל זה? בגלל שאברהם כאן בחסד הוא רמח. כמה זה אבנר שהוא בגבורה? כמו שזה אבנר. אבנר זה ריש נון גימל. כלומר שהוא מספר האיברים של האישה, כמו שרמח זה מספר האיברים של הזכר,
אז ככה, אבנר זה מספר העברים של האישה. עכשיו, מה כתוב? כתוב שבניין הזכר מן החסדים מספירת החסד. ואילו בניין הנקיבה זה מהגבורה, מספירת הגבורה. אם כן, זה רמז מאוד מאוד יפה, הקשר בין אברהם חסד ואבנר גבורה, שזה מספר העברים של האיש והאישה, שבאמת הם נבנים, הוא מהחסד והיא מהגבורה. עכשיו, אביהו בבינה הוא הבן השני של אהרון, שביחד עם אחיו הגדול נדב נשרפו, מתו על קידוש השם, בקרובה יקדש, בקרבתם לפני השם וימותו, שאיך קוראים לזה בקבלה וחסידות? קוראים לזה רצור ולשאוב. עכשיו הרצור בקבלה זה אל הנעלם הנסתר. כתוב שהרצור של שניהם הוא מודגש בשם של אביהו יותר מאשר בשם של נדב. נדב הוא גם כי הוא האח הגדול, יכולה, הכל צריך לצאת ממנו. זאת אומרת, האח הקטן צריך ללכת בעקבות אחיו הגדול, הבכור, כמו שיש מצווה לכבד את הבכור. אבל כאן כתוב שעוצמת הרצור זה דווקא אביהו, שנדב מצטרף, מתנדב. נדב הוא מצד ארבעת הבנים של אהרון, זה י' כבבקי. נדב ואביהו זה הנסתרות לשם אלוקינו, לכן באמת הם מתו, בגלל ששניהם זה הנסתרות. אלעזר ואיתמר הם והנגלות לנו לבנינו. נדב הוא שייך לקו החסד, לכן הוא החוכמה, שייך לירידה. מוכין דה אבא, אבל אביהו זה מוכין דה אמא, לכן אביהו. אבי זה אני רוצה. עכשיו, השם הראשון כאן, אבי מלך. אז חוץ מהפשט שאבי מלך זה אבא שלי הוא מלך, אבל אור החיים הקדוש ועוד מסבירים שהפירוש האמיתי של אבי מלך זה אני רוצה להיות מלך. אבי זה לשון אהבה, לשון רצון. את אבי מלך זה כמו אנא אמלוך, אני אמלוך. עכשיו, אם אבא שלך המלך הזה מכשיר אותך, זה טוב מאוד בשביל לספק את הרצון שלך להוליד ולטפח את הרצון שלך למנות. אבל כל השמות האלה, שמתוך העשרה שמות שאמרנו, שבע זה אבי, שלוש זה אב, בלי אבי, ואחד הוא באמת, יש שתי עשרות. איך שאמרנו את השמות האלה, אז שבע זה מתחיל לא סתם א' ב', זה מתחיל א' ב' י' אבי. אברהם זה בלי י' אברהם. אבנר זה גם בלי י' זאת אומרת, החס והגבורה שזה זוג זה בלי אבי. וגם אבשלום, שזה היסוד, זה בלי י'. אבל יש בתנ"ך פעם אחת שכתוב אבי שלום. כלומר שבאמת אב שלום יש לו שתי הצורות, גם אב שלום בלי היוד וגם אבי שלום עם היוד. גם אבנר יש אבנר, אז בעצם מישהו אב, בעצם בלי היוד זה רק אברהם אבין. כל השאר זה שוב, מה אמרנו? אמרנו שיש בתוך האבי אני רוצה להיות. ככה מוסבר, יש אני רוצה להיות הדבר הזה, לא רק שאבא שלי הוא כך. כנראה שאם אבא שלי הוא כך, אז גם אני רוצה להיות כך. זה ללכת בעקבות אבא. אבל הפירוש זה אבי מלך, אני רוצה להיות מלך, ככה מסבירים. אז מה זה אבי הוא לפי? למה אמרנו את זה בכלל? רצינו להבין מה זה אבי הוא, אני רוצה להיות הוא. הוא זה השם, אני רוצה לעבוד, להסתלק מכאן, להגיע לנסתר, הנסתרות השם אלוקים, זה אבי הוא. אז זה בינה, זה נקרא, עיקר הרצור זה בספירת הבינה. ולגבי נדב, צריך למצוא, לחפש שם את הרצור הכלול בתוך שורש השור. יכולן, הנדב, כשמו כן הוא, וגם הוא הראשון הוא כנגד החוכמה, שזה קו ימין, זה צריך להיות, זה אמור להיות שום. אבל בפנימיות החוכמה יש גבורה דעתי, כאשר נראה קצת גילים של קבלה, שזה גם כן עוצמת האש וה,
הרצו למעלה. אז חייבים לחפש את זה, לזכות את זה בתוך נשמת נדב. אבל מישהו רצו בעצם זה אביהו. זה מצד הבינה. הנסתרות לשם אלוקינו. עכשיו, אביה, זה יותר מכל השם, זה הכל אב כאן. לא מה שאמרנו זה אב. אבל אביה זה אב יודקי, בקבלה יודקי זה שם החוכמה בפרט. בתוך שם אביה יודקי זה חוכמה ובינה יודקי. אבל כשם בפני עצמו, יודקי זה שם החוכמה בכתבי האריזה. אז אביה זה גם הכי פשוט שזה מלשון אב, אם כי שאמרנו שכל האביה יש בזה גם רצון. לכן הוא השם שהכי מתאים להיות בספירת החוכמה. עכשיו גם אמרנו שיש הרבה אביה בתנך. יש אביה שהוא בן רחבה. המלך הרביעי למלכות בית דוד. בסוד ודור רביעי השבועינה, יש דוד שלמה רחבם אביה, הוא הרביעי. יש אביה גם בן ירבן, בכתבי אריזה הוא הכי אוהב לדבר על אביה בן ירבן, הרי הייתה קריאת הממלכה. בן רחבם לבן ירבן, בן יהודה לבן ישראל, בן אברהם ובן הצדוק. כשראינו מלכות, יש אבי מלך, וזה הולך ביחד גם עם אחי מלך. מי שקרא את הממלכה, ממלכת אבי, זה אחיה. למה? בגלל שהוא בסוף מתאים לפועל המכה כתוב בקבלה של משהו מפוי. הוא זה שרק הנשמה שלו מסוגלת לאחות את הקרע שהוא קרא. לכן השם נתן לו לקרוע, בגלל שגם בכוחו לקרוע על מנת לתפור. כמו שגם חורבן הבית של התקופה הזאת נקרא סותר על מנת לבנות. כן, עכשיו אחיה, קודם כתוב שהוא התגלגל ברבי שמעון בר יוחאי, ברשב"י. אחר כך הוא המורה של אבא שם, וזה הכוח לאחות, לאחד את עם ישראל. כמו שיש אהבת ישראל, יש אחדות עם ישראל. אחדות יותר גם מאהבת ישראל. אחדות זה גם כן לשון איחוי, זאת אומרת, עם אח, שזה איחוי, שזה אחיה. אבל כאן יש תופעה מופלאה ששני היריבים הכי גדולים בעם ישראל, מה זה בדור שלנו? זה כמו בין השמאל והימין. החבור של השמאל קוראים לו ירבעם, והראש הימין קוראים לו רחבעם. יש שם מחלוקת עצומה, ומלחמה עצומה ביניהם. את הצפון זה נקרא השמאל, ממלכת הצפון. בקבלה, ממלכת הדרום זה הימין. בקבלה הדרום זה הימין והצפון זה השמאל. וגם כן הפשט אומר את זה, את האופי של ממלכת הצפון זה היה כמו היום, אצלנו השמאל. והאופי של ממלכת הדרום זה כמו היום, האופי של מה שקוראים לזה היום הימין. אז יש פה קרע עצום בין השמאל לבין הימין, שזה בין ירבעם לבין רחבעם, והנה פלא שהבנים שלהם, יש להם בדיוק אותו שם, אביה. אז יש גם כן משהו, איזה כוח, והשם הזה כנראה, לא ייתכן שנתנו את השם כדי להתחבר, אבל יצא להם מן השמיים אותו שם שהשם הזה אומר שכן, שעוד לא עבדה תקוותינו. והחיבור יבוא, החיבור הזה מכוח אבא. אביה. עכשיו, יש גם אביה שהיא אישה. אביה אישה זה האימא של חזקיהו המלך, שהוא ראוי להיות משיח. האימא של חזקיהו, האימא של המשיח, קוראים לה אביה. גם האישה של חצרון, שגם שושלת דוד, מלכה משיחה, גם קוראים לאשתו של חצרון בדברי הימים אביה. עכשיו יש עוד אביה,
יש אביה הבן של שמואל הנביא. ויש לו אח, לשמואל הנביא היו שני בנים, יואל ואביה. מגלה לנו הארי הקדוש, גם סוד גדול מאוד, שאביה, יואל, כתוב יואל הוא אבא, יואל ואביה, יואל הבן של שמואל, שהם שניהם לא היו בסדר, מהגלגול הראשון, זה דוגמה שהגלגול הראשון נפל, והגלגול הבא תיקן אותם. זה דוגמה, כאילו, סיפור טוב. שבגלגול הראשון היו יואל ואביה ונפלו, רדפו אחרי הממון, אחרי הכסף. איך תוקנו? יואל חזר להיות יואל הנביא. ומי היה אבא של יואל הנביא, מי זוכר? יואל בן פתואל, נכון. אז מי זה פתואל? פתואל זה אביה. פעם האח הצעיר הוא האבא, הוא חוזר להיות האבא של האח הבכור. יואל, זה שמואל הנביא, שני בנים, יואל ואביה. אז יואל, הוא חוזר להיות יואל. ואביה, הוא חוזר להיות פתואל, שפתואל הוא האבא שלו. עכשיו, זה שאביה הוא פתואל, זה מגלה עוד פן גדול מאוד בעשות של אב, של חודש אב. הרי מה זה לשון פתואל? מה השורש של המילה הזאת, פתואל? לשון פיתוי, לפתות. ידוע בתורה שיש שלושה סוגים, שעל פי פשע זה דברים לא טובים, אבל בפנימיות זה, יש בזה אצלו ומת זה עשה אלוקים, יש מפתה, אונס ומוציא שם לא. שבשורש הם כנגד חפת. המפתה, מפתה מכוח החוכמה. האונס, יש אונס שכלי, כמו איזה פרופסור שיאנוס אותך להסכים למה שהוא אומר. זה מצד הבינה. אונס שכלי זה מוכין דאמא. פיתוי שכלי זה מוכין דאבא. ומוציא שם רע זה כנגד שם טוב, שאת הדעת עוברע זה בחינת הדעת. זה רק היה בדרך זה, מה מוזכר בדרך אגב, זאת אומרת שהשכל המפתה הוא חוכמה. וגם כאן, אם אנחנו אמרנו שהבעיה שלנו זה ימין נגד השמאל, שזה ירבם נגד רחבם, אז בשביל לאחות צריך מוכין, צריך אביה, אבל אביה הוא בעצמו פתואל. כלומר שיש לו את היכולת לפתות. לפעמים צריך לפתות את שני הצדדים לעשות שלום ביניהם, כדי לאחות אותם. צריך כוח פיתוי. לא, מה שמנסים לעשות זה לאנוס אותם, לעשות שלום, זה לא יצליח. אז אחרי שהאונס לא מצליח, אז מה כל אחד עושה לשני? מוציא שם לא. ככה זה הסדר. אבל מה שצריך להיות, שזה התיקון, זה הפיתוי של הקדושה, הפיתוי של התורה לפתות. לאחרונה זה קצת מאוד, זה אווירה. אבל איפה רואים שפיתוי זה דבר טוב? קודם כל, עם ישראל, השם מכנה אותנו יונה פולטה. יונה זה עיניים חיונים, זה בזמן הסתכלות של אבא. שהטבע היהודי זה להתפתות לשם. בגלל שאנחנו בעצם, מישהו קשור, למשל, בן זוג ובת זוג, מישהו קשור בעצם, אז זה דבר טוב שהוא מתפתה לשם. זאת אומרת, קשר הוא קשר אמיתי, קשר עצמו.
עכשיו, זה יונה פותח. עכשיו, עוד יותר כתוב בתפילות שלנו בראש השנה, יש תפילה במחזור שכתוב, אבטנו בשופר. לפני שתוקעים בשופר, אז אומרים שאני הולך, אנחנו הולכים לפתות את התביש בשמיים, את הקורש פרוך בשופר, במצווה הזאת של שופר. יש כאלו שזה צרם להם, התפילה הזאת, אבטנו בשופר, ושינו את זה לארצנו בשופר. זה בגלל שלא היה מספיק מוכים לגדות, נחוש את, את יוקר האפתנו בשופר. בכל אופן, בשביל לאחות ובשביל להגיע לאב אחד, כתוב בתניא לגבי אהבת ישראל, שצריך להגיע להכרה של אב אחד לכולם. לכן כל זה כתוב בפרק למד ב' בתניא, זה הלב של אדם, שאב אחד, מתיקר ההשגה זה אב אחד לכולם, זה אביה. זה מכל הנשמות, שוב, אמרנו שיש אביה בן רחבם, יש אביה בן ירבם, יש אביה בן שמואל, יש אביה האימא של המשיח, האימא של חזקיה, ויש גם אביה האישה של חסון, יש פה הרבה אביה, גם, זה גם זכר, גם בנים וגם בנות, וכו'. אז הכל מוכין דבר. עכשיו נעלה לכתר. לכתר נקדיש עוד כמה דקות. אבישג. בכתר, בקבלה, יש גימל ראשים, יש גימל דרגות של הכתר. הכתר זה אלמודה. ואם צריך באמת לתקן משהו בשורת, במיוחד לתקן את הגדות שלנו, שאותותינו לא ראינו, ואין איתנו יודע את מה, והקץ לא נתגלה לנו, הסימן שהקץ הוא תמון, וחבוי בתוך הלא מודע. צריך להגיע ללא מודע. שהלא מודע ועל מודע זה עכשיו, ויש שם שלוש רמות, שלושה לבדים. אחד רובד בתוך רובד, אחד יותר עמוק מהשני. שבנפש, לשלושת הלבדים של המודע קוראים אמונה, תענוג רצון, בקבלה, בסייך לעזור, כמו שאבי זה מסביר את זה, הכי עליון כאילו זה רדלה, רישה ולא התיידע, הראש הבלתי ידוע. השני נקרא רישה דעין, הראש של עין. השלישי נקרא רישה דעריך, ראש הארוך האינסופי. אבל הכי גבוה שהשורש הכוח, זה אנחנו נדבר, זה נקרא הראש הלא ידוע, רדלה. רישה דלא התיידע. עכשיו, מה זה הרישה? אבישג על אבישג, קודם כל זה שהדמות החדשה, הראשונה, שפותחת את ספר מלאכים בתנ"ך, שאם כי שרוב הסיפורים של דוד המלך מסופר קודם בספר שמואל, אבל אם יש ספר שהוא נראה ספר מלאכים, אז ברור שהתיקון של המלכות זה נמצא בספר הזה, שהשם שלו זה ספר מלאכים. ולכן זה גם כן מאוד חשוב, מי הדמות הראשונה שמופיעה בספר הזה, שכנראה שכל תיקון המלכות קשורה, קשור לדמות הראשונה שמופיעה בספר מלאכים. אז מי הדמות הזאת? תגידו, לא דמות חדשה, דמות חדשה שאנחנו לא מכירים. מישהו חדש. איך זה מתחיל? והמלך דוד, זקן רבי המלך, וכל כך. יחסו בפרטים ולא יחנו. אז מה אומרים לו? אומרים זה, העוזרים שלו אומרים, נחפש נערה, פתולה וכולו, הימצאו את האישה ושולמת. והנערה יפה עד מאוד וכולו, ואז מה כתוב? והמלך דוד לא ידע. ותהי לו סוכנת, וסוכנת, ישכב בחיקו, והמלך דוד לא ידע. אם יש בכל התנ"ך סוד שבי שדלא ידע ולא התיידע, אז זה הפסוק הזה.
למה הוא לא ידע? למה לא עשה אותו? למה לא התחתן איתו? היו לו 18 נשים. סוף הייתה בזה לפי הזאת. היא לא האמינה, היא חשבה שבגלל שהיא כבר איבד את הכוח תעלופה זקן בית שבעים. היא לא האמינה לו שהוא שומר את המצוות כל כך. יש סיפור שלם. שהיה צריך להוכיח לה, על ידי בת שבע אשתו, שהוא לא איבד עדיין את הכוח גבר שלו. כמו שהחזון מפרשי. עכשיו, בת שבע, החטא שלו, כל מרד הר שלום בגלל זה, מה זה מרד הר שלום? בגלל בת שבע, כפת הרב מספר. בהביאה הראשונה של דוד, שזה בעצם, זה שאלה הלכתית, אם זה זנות או לא זנות, כמו שהיה שם הרעיון. והפעם הראשונה שבאה בת שבע, היא נכנסה להיריון, הילד מת, אבל האריזה גם מגלה תגלית עצומה שהרוח של אותו ילד התעברה בתוך אבשלום, וזה מה שנתן יוסף, בלשון הארי הקדוש, זה מה שהוסיף תומה או תומתו של אבשלום וגרם לו למרות באבא שלו. הרוח, כמו שדיברנו קודם שיש רוח, הרוח של העובר שמת בלידה מדוד ובת שבע, זה נכנס לתוך אבשלום ונתן לו רוח הבאה למרות מדוד אביו. התנ"ך אומר בפירוש שמרד אבשלום זה העון, זה אחד מהאנשים של דוד המלך, שהבן שלו מרד, של דוד ובת שבע. עכשיו, אז קודם כל רואים דבר מדהים, שדוד מתקן את זה לגמרי. הסיפור הזה של אבישר, שהוא הנער יחד מאוד, והוא לא איבד את הגולגל הזה בכלל. אז מה יש כאן? אז קודם כל יש כאן תיקון עצום, את התיקון של בת שבע, הוא לא פורש מבת שבע. אגב, כדי להוכיח את הצדקות שלו, ביחס לאבישג, הוא קורא לבת שבע להוכיח לאבישג שאני לא זקן, לא כל כך זקן, שאני בסדר. והמלך דוד לא ידע, כתוב המלך דוד זקן, אחר כך הפעם השנייה שכתוב המלך זה בהמשך, והמלך דוד לא ידע, בין והמלך יש 50 מילים או 49 באמצע, זה דילוג מאוד מאוד חשוב. מהתחלת הספר והמלך דוד זקן והבימים לסיום של הקטע הראשון של הספר והמלך דוד לא ידע. עכשיו, דוד המלך הוא אמר לשם בחנני ונעשני, לכן הוא נפל בבת שבע בגלל שהוא ביקש ניסיון. אבל כאן הוא תיקן את זה לגמרי, את הבחנני ונעשני שלו. עכשיו, יש עוד דמות אצל דוד, מלכה משיחה, שמזלו גובר בתשעה באב, בגלל שבתשעה באב נולד מלך המשיח. המזל גובר של מלך המשיח זה בעיצומו של תשעה באב. אז המזל גובר. יש שניים אצל דוד, שהחשוב ביותר זה אבישג. יש עוד אחד שעשו חסד עם דוד לא על מנת לקבל פרס, משהו החסד של אמת. או בלשון חזר בפרקי אבות, אהבה שאינה תלויה בדבר. בטלם? יפה, אתה משדל על הגב. יש אבישג, השונמית האריזה כותב שהיא התאהבה מאוד מאוד לדוד, אבל והמלך דוד לא ידע, כלומר שבסוף היא עשתה חסד של אמת איתו. היא סבלה מזה. השני שבא לתקן את נבל לפי האריזה, ומה נבל עשה? דוד שמר על האצון שלו, הוא זרק את הפנים. הוא לא הסכים לתת אוכל לנערים של דוד.
מי בא לתקן את זה? גם כן הכל קשור מסתפיל ומרד אבשלום. בא לתקן את זה ברזילי הגלעדי. זו התיקון של נבל הקרמלי. וזה שהוא פרנס, שדוד ברח מאבשלום, אז הוא פרנס, הוא נתן לכל החיילים של דוד לחם ומזון. אחר כך דוד הזמין אותו, אחרי שהוא חזר, שהוא יבוא איתו לירושלים וישב, יאכל איתו בשולחנו כל ימי חייו. הוא אומר לו, אני בן 80. אני באמת, כל הכוח גברה, בכל המובנים, הכל עזר אותי. מה הביטוי שהוא אומר? הוא אומר, העידה בין טוב לרע. אני כבר לא יודע בין טוב לרע. כלומר שגם כן הגעתי במובן אחר, בבחינה אחרת, הגעתי לרדלה, לרשע דלא ידע. כתוב רשע דלא ידע ולא התיידע, שלא יודע ולא נודע. אז כאן הוא אומר על עצמו, העידה. עכשיו, הם שניהם עשו חסד, מה שנקרא אהב, הם אהבו את דוד, אבל אהבה שאינה תלויה בדבר, בגלל שלא קיבלו וחזרה תמורה לצי כלום. לכן יש רמז, שוב, רמז גדול מאוד, שלא נוכל יותר מדי להעריך בזה, שהסוד של אהבה, שזה התיקון השלם של חודש, של החודש הזה, חודש מנחם אב, הימים האלה, תשעה באב של מזל של משיח, זה ראשי תיבות, אבישג השונמית, ברזילי הגלעדי. אהבה. את האהבה של החשבה, עיקר התיקון, זה אהבה שזה אבישג השונמית, ברזילי הגלעדי. עכשיו כתוב באריזה אומר ש... על פי חזר, יש עוד אישה שונמית בתנך. האישה השונמית של אלישע, שעשתה לאלישע עליית גג, ושמה שם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה. אחר כך זכתה לבן, שהבן הזה זה חבקוק הנביא לפי חזר. חזר מגלים סוד עצום שהאישה השונמית והאישה השונמית של אלישע הן אחיות. והאריזה ממשיך את זה, האריזה ממשיך את זה ואומר ששתי החיות האלה, אבישג השונמית והאישה השונמית, הן בעצם הגלגול של בלהה וזלפה. ומה שיוצא שאבישג היא הגלגול של בלהה, והאישה השונמית היא הגלגול של זלפה, שהן גם כן, מי זה בלהה וזלפה? גם שתי החיות. בנות לבן. אז עכשיו יש השורש, השורש של אבישג זה בלהה. כמה שווה אבישג? כמה שווה אבישג? אבישג. 316, כמה שווה בלהה? כמה זה ביחד? אבישג, בלהה, גם ראשי תיבות, אב. 358, מה זה? משיח, משיח, משיח. משיח הוא יוצא מהגלגול הזה, ובגלגול הראשון אין ילדים לאבישג. והמלך לא ידע. היא בסוד, רשע דלא ידע ולא התיידע. אבל יש משהו משיחי, היות שהיא באה מבלהה, ובלהה ואבישג ביחד, זה משיח. הסימן שמהנשמה הזאת תיוולד נשמת מלך המשיח. זה משהו מאוד מאוד גדול. עכשיו, מה זה בכלל השם הזה אבישג? אבי זה אבי, או שזה אבא או שזה רצון. מה זה שג? שג זה לשון באהבתה תשגה תמיד.
זה אהבה רבה. שאי אפשר לצאת אהבה, שאתה תפוס בתוך האהבה ולא יכול לצאת מאהבה. שאתה משוגע בתוך האהבה, זה נקרא באהבתה תשקה תמיד. זה אבישק. כתוב שיש עוד פירוש של אבישק. שאם כי שכתוב שם, בלי א' באמצע, אבל יש א' בהתחלה, אז יש איזו שאגה. מה המזל של החודש הזה? מזל אריה. מה המאמר חזר הכי חשוב לגבי חודש אב? עלה אריה במזל אריה. והחריב את אריאל על מנת שיבוא אריה במזל אריה ויבנה אריאל. מי זה אריה של הקליפה שהחריב את אריאל נבוכדנצר? עליו נאמר על אריה מסופחו. זה נבוכדנצר. במזל אריה החודש הזה אב, והחריב את בית המקדש שנקרא הוי אריאל אריאל עיר חנה, קריית חנה דוד. אבל זה הכל אמנה, כמו שאמרנו קודם, זה סותר אמנת לבנות, זה הכל אמנה שיבוא אריה. מי זה אריה הזה? זה הקדוש ברוך הוא. איפה נקרא אריה? אריה שאג, מי לא ירא. השם אלוקים דיבר, מי לא ינבא. עכשיו, כתוב בקבלה שאריה שאג זה הקדוש ברוך הוא ששואג מדרגת הכתר. הוא שואג מהלא מודע לתוך הלום, הוא שואג לך. מהלא מודע שלך, השאגה זה כדי שהלא מודע סוף כל סוף ייכנס, יחדור לתוך המודע. זה סוד, זה גילוי ההיעלם של הלא מודע, שאגת הרי. מה זה אבישג? אם נצרף את האותיות, זה שאג בי. אבישג. אז גם כן שיש פה רצון תשוקה לשמוע את השאגה מהכתר, מהעל מודע, וגם האמירה הזאת שהשאגה הזאת תיכנס בי בתוכי בפנימיותי. אז אם כן, הפירוש הכי פשוט של אבישג זה מהלשון באהבתה תשקה תמיד. תשקה מה פשוט תשקה? שקגה. זה למעלה מהסכר. זה שקגה למעליות. יש גם כן רמוז בתוך זה שהגעת האריה של מזל האריה של החודש הזה. עכשיו עוד יותר מזה, אמרנו שאבישג השונמית היא מצטרפת ברזילי הגלעדי. מה זה שג, אבישג, שתי אותיות האלה? זה ראשי תיבות שונמית גלעדי. אבישג, שתי אותיות המיוחדות האלה, זה בדיוק הכינויים של שתי הנשמות שמצטרפות בסוד האהבה, אהבת חודש, חודש. עכשיו נסיים ממש עם חז"ל, עם הפירוש של אריזה, גם פירוש המופלא ביותר, הפסוק של הקינות, שזה נשים לב, גם אם משיח יבוא, בעזרת השם דרך מיד ממש, כנראה שעדיין נקרא מגילת איכה, בתשעה באב, תשעה באב זה יהיה חג, וגם מגילת איכה זה יהיה חג, יהיה מגילה שמחה מאוד. כמו שידוע שבתוך כל ה... בתוך כל ה... מה שנראה כללות, בעצם תמון שם אך ורק ברכות. רק צריך לראות ולגלות, לעצור את הברכות מתוך ה... מה שנראה ההפך. אותו הדבר מגילת איכה שנכתבה איזה ירמיהו הנביא, שהוא גלגול עיקרי של משה רבנו כתוב. אז ודאי זה הכל בפנימיותו, זה הכל ברכות, הכל דברים טובים ושמחים. אז ודאי, אז לא נעזוב את המגילה הזאת, רק נראה את הכל באור אחר. לכן ראוי לשים לב לפסוק בפרק הראשון של המגילה, על אלה אני בוכיה, איני יורדו מים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. מנחם זה מנחם מלך המשיח. מנחם שמו. ומה הפסוק אומר? על אלה אני בוכיה, כי בבכי תבואו. יש בבכי שזה סימן של הגאולה. הגאולה למשיח גם כן באים למשיח עם בכי. אז כתוב על אלה אני בוכיה, איני
ועוד אדם מים, כי רחק ממני מנחם, רחק זה מלשון מרחוק, הלוואי נראה לי, משיב נפשי, שהוא המנחם הזה הוא כן, בחיוב הוא זה שמשיב נפשי. שזה דוגמה של להפוך את הפשט בתוך המילים עצמן, לראות את הברכה שיש בתוך ההפך. עוד פעם, על אלה אני בוכיה בבוא הגואל, איני איני יורדה מים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. אז נתבונן במילים האלה, גם נתכונן את תשעה באב, וגם עכשיו חזר בגיטין, בפרק הנזקין, מה שאחד מהדברים שלומדים אותם בתשעה באב, מה שלומדים בתשעה באב, כנראה זה גם כן תורה, כל התורה שמחה. אז אותם דברים שלומדים אותם בתשעה באב, כנראה שזה תכלית השמחה יש שם. אז גם כן זה נראה על פניו כהפך השמחה, אבל יש שם תכלית השמחה. על הפסוק הזה חזרנו עם סיפור. בפרק הנזקין במסכת גיטין. הפסוק על אלה אני בוכיה וכולו, אז חזר אומרים שהפסוק ירמיהו ברוך הקודש שלו בפסוק הזה רמז, רמז, לא הסיפור הזה, סיפור אחר, רמז לסיפור שעתיד לקרות. ומה הסיפור שעתיד לקרות? זה סיפור של צופנת בת פניאל. צופנת בת פניאל. צופנת על שם שהכל צופים ביופיה. צופנת זה ודאי קשור לצופנת פניה ביוסף הצדיק. צופנת בגמד וכתר, רק שזה בסוד מכתם, מכתם לדוד זה גילוי הכתר בספירת היסוד. קוראים לה צופנת בגלל שהכל צופים ביופיה. בת פניאל שהיא בת של כהן גדול. היא הייתה, זה סיפור היסטורי. ואותה צופנת הייתה בת של כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. לכן השם שלה זה צופנת בת פניאל. אז מה המעשה הנורא שקרה איתה? היא נשבעה, לקחו אותה לשבי. והשבי, זה ששבע אותה, התעלל בה לילה שלם. ואחר כך, בבוקר, שהוא גמר להתעלל בלילה שלם, אז הוא הלביש אותה שבעה חלוקים, והוציא אותה לשוק למכור אותה לשפחה. בא אדם מכוער ביותר, ורצה לקנות אותה מהשבת. אבל הוא אמר לה, השבת, לפני שאני קונה אותה, אני רוצה ש... תראה לי את יופיה. אז הוא נזף בו וקילל אותו רקע. תדע לך שאין אישה בכל העולם כולה יפה כמוה. אף על פי כן האיש, האדם המכוער הזה ביותר, התעקש. הוא רוצה לקנות, אבל הוא לא רוצה לקנות בלי לראות אותו. אז הוא הפשיט שישה חלוקים מתוך השבעה חלוקים שהוא הרביש אותה. ולפני שהוא הגיע לחלוק השביעי, היא בעצמה קרה את החלוק השביעי והתפלשה בתוך האפר וצעקה במען נפשה, צעקה לקדוש ברוך הוא שאם על עמך, על עם ישראל, אתה לא חס, איך זה שאתה לא חס על שמך הגדול, על כבוד שמיים. על הסיפור הזה חזר אומרים על אלה אני בוכיה. איני איני יורדה מים כי רחק ממני מנחם, כלומר שלפי הפשט אין מי לנחם את הסיפור הזה, רחק ממני מנחם, משיב נפשי. מה האריז"ל רואה בזה? זה גם כן דוגמה. האריז"ל רואה בזה איזה תיקון, זה לא עושה, זה ודאי צריך לתקוע, זה דבר כזה בוכים. מגדות, מי שלא רואה את הפנימיות. אבל אריזו רואה את הפנימיות של הסיפור הזה. אריזו בא להילול השעיו. הוא אומר שכל הסיפור הזה זה תיקון אחד עצום.
איך זה תיקון? זה רק בסוד הגלגול אפשר להבין מה התיקון. צופנת, הצופנת הזאת, צופנת בת פניאל, היא הגלגול של מאחה, בת תלמי, מלך גשור, האישה יפת תואר שדוד לקח במלחמה, היא האימא של אבשלום. גם הבת של הכהן גדול, עכשיו היא חוזרת עם בת של כהן גדול, ונשארו בעולם יפה כמוה. צופנת בת פניאל. ושובים אותה ומתעלדים בה, ומוכרים אותה בכל הסיפור שסיפרנו. אז היא מאחה, האשת יפת תואר שדוד לקח במלחמה, שהיא גם בת מלך. שאבשלום ברח, אחרי שהוא הרג את אמנון, שהוא ברח מאבא שלו, לנו ברח, הוא ברח לסבא שלו, תלמי, מלך גשור, עכשיו שמה שלוש שנים. עד שדוד, באמצעות סיפור שלם של יואב, אישה חכמה, החזירו אותו. בכל אופן, אבשלום הוא מאוד מאוד מקורב, ויש לו אפילו תספיך. אפשר לומר שהתספיך הפסיכולוגי הכי עמוק של אבשלום זה היחס שלו כלפי אמא שלו וסבא שלו. עכשיו, מאחה הזאת, אולי לפני שנמשיך, נאמר עוד משהו. לאבשלום הייתה בת. איך הוא קרא לבת שלו? רק להבין את התספיך, את הפנימיות, הנפש שלו, של אבשלום, איך הוא קרא לבת שלו, אבשלום? תמר, על שם אחותו שאמנון התעלל בה. שאחר כך הוא התנקם ממנו והרג אותו. אז זה תמר הבת, אבל לבת גם הייתה בת, וכנראה שהוא נתן את השם בגלל שנקראת בת אבשלום, אבל המפרשים מסבירים שזה בעצם הנכדה שלו, מאחה. לרחבעם המלך היו 18 נשים, כמה שמותר למלך, כך כתוב בפירוש בתורה. ומכל הנשים שלו, האישה שהוא הכי אהב, רחבעם, היא מאחה בת אבשלום. והיא האימא של אביה שלנו. כלומר שסיפרנו קודם על אביה. האימא של אביה היא מאחה. שנקראת מאחה בת אבשלום. יש מקום אחר בתנ"ך שקוראים לה מיכיהו בת אוריאל. סימן שהתיקון של מאחה זה להיות מיכיהו, ככה תרגום יונתן מתרגם את זה. שהמאחה הזאת הייתה אישה צדקת ולכן כינו אותה לשבח בשם מיכיהו. ובגלגול הראשון היא הייתה... אבל מי שעדיין לא ודאי מתוקן זה תמי ודאי, תמי וסתם. אבל אבשלום הוא יהודי. אבשלום הוא הברית והיסוד. והתיקון העיקרי של חודש אב, מבין כל התיקונים האלה שדיברנו, מה התיקון של חודש אב, זה לתקן את אבשלום מכוח אבישג השונמית. ואז להגיע גם לאבימלך האמיתי, שהוא בסוף במלכות, שהוא... האנה ימלוך של הקודש ברוך לפני זה בכלל מלכות אין סוף תתאי הצמצום שבהיה השם למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד ויאמרתי אבישג השונמית. אבישג השונמית זה והיה השם למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. זה נסיים שיהיה לנו תיקון.
תשעה באב שמח, והיום זה יום שמח, שגם תשעה באב יהיה שמח, אחרי ביאת מלך המשיח, בניין בית המקדש, תכף מיד ממש.